הקבוצה הזו שרדה את המשבר שלה, שהגיע בעקבות הסכסוך בין הקפטן פפו גומס למאמן, ובינתיים איזו פתיחה נהדרת של לאציו! כבר בתוך 3 דקות אנחנו מקבלים שער פשוט נפלא של מאוריצ'יץ' שמוצא את הרשת ומכניע את גוליני. נכון, נוגע למציאת הרשת, 4 שערים, אפשרות אולי אפילו לשער 5, עכשיו כמעט שער עצמי. זה היה קרוב. ממש בפתיחת החצי השני, ממש, השאירו אותו לבד, 6 מטרים משאר. הנה עכשיו סימונה זזה למשקוף! סימונה זזה היה חייב לעשות פה 1-0. איזו הרדת כדור של בלוטי. השאירו את זזה לבד, וזזה פה חייב לסיים את זה, אתה יודע, עם כדור ברשת. הוציא בעיטה לא רע, אבל יש כאלה שאומרים יותר מדי מדויק. משקוף והחוצה. מגן ימין נמצא בעומק רחבת בנבנטו. וואו, איזה טעות. והנה לוקאקו מעניש. 3-0 אינטר. גם לוקאקו מצטרף לחגיגה. ובנבנטו היום מחלק את מתנות לאינטר. מונטיפו מאוד נדיב. לוקח סיכונים וזה עולה לו ביוקר רב. טעות גדולה של מונטיפו. אותו וטורסבי. חזר לאוג'לו. הנה הגבעה טובה לכל ירלה שלא מצליח להשוות. כנראה משהו שמסתדר לו בראש לאוג'לו. אבל איזה קיאליני זה. זה הקיאליני חוגג את זה כמו שחקן NBA שחוגג סל ניצחון על הבאזר. הוא חי בשביל ההצלות האלה. ג'ורג'ו קיאליני האגדי.